טסטה הסופר סימן י' סעיף ד'. בסעיף ג' פסק שלפני שכותבים את שם השם צריך לפני כתיבתו לומר בפיו את המילים הנני כותב לשם קדושת השם. ואם לא אמר בפיו אלא רק חשב במחשבתו שהוא כותב לשם קדושת השם, יש לסמוך על זה רק בדיעבד. בסעיף ד' הוא כותב אבל אם גם מחשבה לשם קדושה לא הייתה, הרי זה פסול. למרות שהוא ידע שזה שם השם, אבל הוא לא חשב לשם קדושת השם, הרי זה פסול. ואומר משנת הסופר, וצריך לקלוף את השם, אבל אסור למחוק אותו. שכן אומר בשער ציון את הטעם, שידע מן הסתם על כל פנים שהוא שם השם. וכל שכן לדעת התז, שהשם מתקדש, אפילו אם הוא שכח לקדש אותו, אפילו במחשבה לדעה אחת בדעת התז, אם הוא אמר בתחילת הכתיבה שהוא כותב את כל השמות לשם קדושת השם. ועל כל פנים הוא מסיים בשער הציון שלחומרא ודאי צריך לחוש שלא למחוק את השם. ביאור הסופר על קסט הסופר רוצה לומר שעיקר הלשמה הוא מחשבה, והיינו שגם אם הוא אמר לבד והוא לא חשב וכיוון, גם כן לא מהנה. שדיבור בלי כוונה לא מועיל, כך אומר ביור הסופר. ממשיך בעל קסטה הסופר בסעיף ד' ואומר מכיוון שגם מחשבה לשם קדושה לא הייתה לו, הרי זה פסול, וכיוון שנפסל, לא מהנה עם מה שיעבור עליו בקולמוס. כדי לקדש אותו, אומר על זה הטעם במשנת הסופר, מכיוון שקיימלן, שכתב על גבי כתב, לא נקרא כתיבה, על כל פנים הוא לא נקרא כתיבה כדי להקל. אבל הוא ממשיך שבשמות שהם ספק קודש, יש כאלו שאומרים שעוב... שמעני לעבור עליו בקולמוס כדי לקדש אותו משום דאווה ספיק ספיקה, ויש כאלו שחולקים ומחמירים שגם כאן לא מעני. ואומר ביאור הסופר על קסט הסופר שאפילו אם הוסיף דיו לשמה סביב האות, גם כן לא מעני. כיוון שהאות החיצון מתבטל לאות הפסול הפנימי שנכתב שם מתחילה. וכן משמעות כל הפוסקים שסתמו דבריהם וכתבו שאם נכתב האות שלא לשמה, אז לא מענה העברת קולמוס עליו שוב פעם כדי לקדש אותו לשמה. מסיים קסט הסופר בסעיף ד' ואפילו שם אחד ששכח לקדש אותו בספר תורה, והוא לא יודע איזה שם הוא, נפסל כל הספר תורה. וכמובן שלא בטל ברוב, אומר משנת הסופר, מכיוון שהאותיות של התורה הם חשובים, וחשוב ולא בטל. ועוד ששם שנכתב שלא לשמה כאילו לא נכתב בכלל, וכאילו חסר השם במקום ההוא. ולא שייך בזה שום ביטול. כי ביטול זה רק בתוספת שבטלה אל הרוב. ולא מצינו שהחיסרון, היינו השם שנכתב בלא כוונה לשמה, יהיה בטל. ולכן אומר משנת הסופר, לא רק בוודאי לא קידש אין להקל, אלא אפילו במקום שהוא מסופק, והוא לא יודע איזה שם הוא לא קידש, הוא לא יודע את המקום שלו אין להכשיר את כל הספר תורה. לכן, לסיכום, לכתחילה, הסופר חייב לומר לפני... כתיבת השם את המילים הנני כותב לשם קדושת השם ובנוסף לזה לכוון באמירתו שהוא כותב לשם קדושת השם. ואם לא היה דיבור בדיעבד פוסק בעל כסת הסופר שמספיק מחשבה שהוא מכוון שהוא כותב לשם קדושת השם ועל זה יש לסמוך בדיעבד.